שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-12 ל-19 בינואר 2019. כאן אנחנו מדברים בעצם על מה שקורה בשמיים מבחינה אסטרולוגית, על כל המצבים של הכוכבים ואיך הם משפיעים על כולנו, על כל המזלות בעצם, על מזג האוויר השמימי, נכון ג'ורג'יה? אז מה יש לנו השבוע בשמיים? קודם כל אנחנו עכשיו נמצאים בזמן שהוא מאוד טרנספורמטיבי, זמן ש... מביא אותנו לגעת אולי בחשיכה של עצמנו ולמצוא בה ערך שעוזר לנו להגביר את האור. זמן שבו אנחנו צריכים להיות אמיתיים אבל גם סלחניים עם עצמנו. זמן שאנחנו יכולים להשתנות והעשייה שלנו יכולה להשתנות. האור שאנחנו מפיצים יכול להשתנות. זמן מצוין לקחת ולעזוב את הזהויות שאינן רלוונטיות לעתיד שלנו יותר ולהותיר אותה מאחור. אנחנו מדברים על הצמידות בין השמש לפלוטו. פלוטו הסמל של הקרב, הקרב הסמל היחיד בגלגל המזלות שיש לו כמה רמות, שלוש רמות, כאשר הראשונה שבהם זה באמת העקרב, שבמקום הזה אני בעצם עבד לצרכים שלי, לרצונות שלי, לטבע שלי, למאווים שלי, ליצרים שלי. השלב השני, שהוא השלב של הדרקון, הנחש או הפרפר, שהוא שלב הטרנספורמציה. אני בעצם מבין שמה שהגן עליי בעבר לא נותן לי לגדול בהווה. ואז אני לוקח את שריון הקשקשים הזה ומשיל אותו. ומתיר אותו מאחור באומץ, כי אני יודע שאני הכי פגיע אחרי ההשאלה, ואני יודע שזו הדרך היחידה שלי לגדול ולהתפתח. ואותו דבר הזחל שנכנס לתוך הקוקון, ונמצא שם במצב הפגיע ביותר, עד שהוא יוכל להפוך לפרפר ולפרוס את כנפיו. והשלב השלישי והגבוה ביותר, ואמן ואמן שנזכה להגיע אליו, הוא הנשר או הפניקס, שחולשת מעל לכל הדברים. אבל כשצריך, יודעת לצלול מטה, ולהביא את הפוקוס להשלמת המשימה. אז יש לנו הרבה אנרגיה כזאת עכשיו בשמיים. ואנחנו יכולים להרגיש אותה יותר. היא אנרגיה שמצוינת לשינויים פסיכולוגיים, אנרגיה שמצוינת לאינטימיות, לסקס, אבל היא גם מביאה הרבה אינטנסיביות ואובססיביות ודרמה בחיים שלנו שלפעמים היא לא דרושה. חוץ מזה יש לנו עוד השפעות ארוכות טווח שמגיעות השבוע. מרקורי, כוכב התקשורת והרעיונות והמילים שלנו, נצמד לשבתאי, המורה, הזקן, השופט. ואותה אנרגיה כלילה ואוורירית שרצה ממקום למקום, שנשארת בקצב, פתאום מקבלת קצב שהוא הרבה יותר איטי. בא הבוס ואומר לה, נער, יא חביבי, תעצור. בוא נראה מה יש לך להציע. בוא נראה מה התוצאות בשטח. בוא נראה אם אתה עובר את המבחן. אם אתה עובר את המבחן, אני אדאג שאתה תקבל את הדרגה. אני אדאג שהעסק הזה יהיה שלך. אני אדאג שאתה תחתום על העסקה הזאת. וכפי שאמרתי, החלטות ועסקאות שיחתמו השבוע יכולות להחזיק כמו בטון להרבה זמן. יכולות להיות חשובות אסטרטגית. אז החלטות של שנה חדשה, זה השבוע. מצד שני, אסור לנו להיות שופטים מדי, אסור לנו להיות קרים מדי, אסור לנו להיות צמודים מדי לחוקים, עד כדי כך שאנחנו מסרסים את עצמנו, את מי שמולנו. כי הקומוניקציה שלנו יכולה להיות קרה מדי ושופטת מדי, לא רק כלפי עצמנו, אלא גם כלפי אחרים בחיים שלנו. בשבוע הזה אנחנו צריכים לשים לב לזה. ומה ששבתאי הזקן אומר למרקורי הצעיר, הוא אומר לו, בוא תוכיח את עצמך. אם המילים שלך והרעיונות שלך והמהלכים שלך מחזיקים מים, סלמתק. אם לא, להתראות, תחזור כשתהיה מוכן. השפעה נוספת שמרקורי עובר באותו הזמן זה משושה לנפטון, שמרגיע קצת את הקרירות הזאת, עושה אותה טיפה יותר נשית וטיפה יותר רגשית, ומאפשר לנו לראות דברים גם בצורה שהיא יותר נקבית ואמנותית ורוחנית ורכה, לקבל השראה, לקבל עזרה מאחרים, מהטבע, מהציבור, מאלוהים.
יש לנו את המרובע המדויק בין יופיטר המיטיב הגדול לבין נפטון, כוכב האמת המוחלטת והאשליה. המרובע הזה מלווה אותנו לאורך שנת 2019. לכן אנחנו אומרים שזו שנה שאנחנו צריכים להאמין בה. שנה שטוב שלא ניתן לפחדים שלנו לעצור אותנו. שנה שטוב שהאמונה בזה שזה אפשרי, שהחלום הזה אפשרי, אל מול כל המציאות הזאת, תישאר. שהחלום הזה יישאר. שאנחנו נתקדם לפיו. אבל נפטון הוא גם כוכב האשליות. המרובע הזה מזהיר. אם ההתפתחות הזאת לא תהיה פיזיבילית, לא תהיה קשורה למציאות, זה יקרוס כמו בית קלפים. סליחה, ג'ורג'יה. אם אנחנו לא נצליח ליצור איזשהו חוט מקשר בין האידיליה, בין החלום, בין הרצון לבין המציאות, שתגרום לתקשורת ביניהם, זה לא הולך לעבוד. תמיד אנחנו חושבים על יופיטר כאמיתיו הגדול שמביא התפתחות והתרחבות לכל מה שהוא נוגע בו בחיים. כמה זה נהדר? לא, זה לא רק נהדר, כמו ששבתאי הוא לא רק רע. שבתאי מביא תהליכי התבגרות, יופיטר מביא תהליכי התרחבות, לטוב ולרע. ומה קורה, מה הטעות הראשונה שאנחנו עושים כשיש לנו מעבר יופיטריאני, ושאנחנו יכולים גם לעשות עכשיו וגם לעשות השנה? זה קודם כל להמתין ולחשוב שזה יגיע אלינו, כי אנחנו מוכשרים, כי יש לנו את זה, כי המזל איתנו. ואז ההבטחה שמוחמצת. העולם לא מגיע, ההר לא מגיע אל מוחמד. זה לא באמת נכון. והדבר השני הוא שאנחנו יכולים לשגות באומניפוטנציה, ולחשוב שיש לנו את הכוח והיכולת והזמן לקחת הרבה דברים על כתפינו, ולשכוח שהתרחבות משמעה לקחת יותר על כתפינו. משמעה לימוד של רמה חדשה, של ידע חדש. זה לא קל. הרחבת אופקים, חברים, זה לא קל. ואז אם אנחנו לא זהירים ולא יודעים למה להגיד לא ולהישאר שקולים בזמן הזה וריאליסטים בזמן הזה, אנחנו עלולים לאכזב את עצמנו ולאכזב גם כמה אנשים בדרך. אז כן לחלום, כן לקבל השראה וכן להאמין שזה אפשרי, אבל לעשות את עבודת שטח, לעשות את עבודת בית, להבין איך זה מקומט בכף פה במציאות. בכלל, עד יום שלישי יש יותר אינטנסיביות בשמיים, מיום שלישי השמיים נרגעים. עוד השפעה שככה בסוף השבוע מתחמם שוב, ובאמת בסוף השבוע מגיעות עוד השפעות ארוכות טווח שמשפיעות כבר על כל השבוע. ונוס, כוכב מערכות היחסים והסיפוק במשולש למאדים. זו השפעה שיוצרת הרבה חיים ואנרגיה ושמחה וסקס וז'ואה דה ויברה. בין האוהבים, בין המינים, ולא אכפת לי אם אתם מאותו מין, או שאתם לא יודעים מאיזה מין אתם. כל עוד אתם נושמים, אתם יכולים לאהוב. וזה זמן נהדר לאהוב, זה זמן נהדר לעשות את הקצת מעבר, כדי שפעילויות מהסוג הזה, ואפשרויות מהסוג הזה, ואנרגיה מהסוג הזה, תוכל להתבטא לכם בחיים. ואם אתם לא בעניין של אהוב מישהו כרגע בצורה אינטימית או רומנטית, אז אתם יכולים ליהנות מאוד עם חברים ולעשות המון פעילויות, וזה זמן מאוד אמנותי ומאוד יצירתי. מרקורי בסוף השבוע נצמד לפלוטו, זמן של טרנספורמציה במה שאנחנו חושבים, באיך שאנחנו מדברים, ושוב, אנחנו צריכים להיזהר במה שאנחנו מדברים ואומרים, כדי לא לפגוע, להבין שלמילים שלנו יש המון כוח, למחשבות שלנו, למהלכים שלנו בזמן הזה. יש המון כוח, גם על עצמנו, גם על אחרים. ואם אנחנו לא נזהרים, אנחנו יכולים לנסות ללכת מהר מדי, בלי לחכות לאחרים שהתרגלו, ולעזוב מאחור דברים חשובים. השמש תהיה מרובעת לאורנוס בסוף השבוע, ואנחנו נכנסים לזמן של סופר ירח, סליחה, סופר ליקוי ירח. ב-2021, באפס מעלות אריה, מעלה מאוד קרדינלית של אריה.
על הציר הזה של אריה דלי. ואנחנו נדבר על זה יותר בשבוע הבא וגם קצת בסוף של הסרטון הזה, אבל מה שחשוב שתדעו שזה זמן של טרנספורמציות בדברים הכי אישיים שלנו. בפילטר הזה שמעביר בין האובייקטיבי בחוץ, הבלתי נגמר האובייקטיבי הזה, לבין הסובייקטיבי בפנים, שהוא מאוד אישי. הוא אחראי על מה שנוגע בנו. זה אחראי לשייכות שלנו, למשפחה שלנו, לזהות שלנו, ובזמן הזה הפילטר הזה משתנה. ואנחנו יכולים לקבל הצצה אל הייעוד שלנו, אל מה שאנחנו באנו לעשות פה. לכן זה זמן מצוין למדיטציות. האהבות שלנו יכולות להשתנות. המשפחות שלנו והאימהות שלנו ואנחנו כאימהות יכולים להשתנות בזמן הזה. בואו נרד לימים של השבוע, נראה איך זה מתיישב. שבת ה-12 לחודש, יופי של יום, להיות עם אהובים, חברים, אנשים שכיף לכם איתם לאכול, לשתות, ליהנות. גם יום מאוד אמנותי, יצירתי. יום ראשון בבוקר, קצת עצבני, טיפה יותר מדוכדך ומדוכאי. אמרנו שמרקורי ושבתאי נצמדים ביום הזה, ויש מרובה לירח בין שניהם לבין הירח ביום הזה. שימו לב יותר למצב הרוח שלכם, ואל תיקחו ברצינות יותר מדי את המצב רוח של אחרים. מי שבא לעזרתנו מאחל מהצהריים זה יופיטר, שמעלה את מצב הרוח עם משולש לירח, ואז כמה שעות אחרי זה הוא גם עושה את המרובה המדויק לנפטון, ומרקורי נצמד לשבתאי. יום שני, 14 לחודש, הירח מרובה לפלוטו בלילה, להיזהר מריבים, דרמות יתר. הקומוניקציה שלנו החל מהצהריים הופכת לטיפה יותר רגישה וטובה עם הסקסטייל הזה שנמצא שם, שדיברנו עליו קודם, שאנחנו נרגיש אותו יותר מהצהריים, כי לפני זה יש השפעות די אינטנסיביות בשמיים, אבל גם אחרי זה, זה מיום שהקצב שלו יכול להיות לא ברור לנו, אנחנו יכולים לצאת משגרה בין אם אנחנו רוצים או לא רוצים, וכדאי שנאפשר לעצמנו להיות גמישים ביום הזה, הירח נצמד לאורנוס, לחשוב בצורה שונה, לעשות דברים בצורה אחרת, לחדש. ה-15, ירח בשור, מצב הרבה יותר רגוע ויציב, הירח במשולש לשבתא, יום מצוין לעבודה, במיוחד הערב שלו, גם יום רביעי כזה, מצוין לעסקאות, מצוין לתקשורת, מצוין לנטוורקינג, מצוין לעוצמה, וגם נהדר לקשרים בין גברים ונשים, יש משולש בין הירח לשמש בזמן הזה, בסך הכל יום שצריך להיות מאוד חיובי, שוב, להיזהר מאינטנסיביות יתר ומנוקשות יתר, מלקחת את הדברים חזק מדי וקשה מדי קדימה, שזה הסכנה של הזמן הזה, וגם יום חמישי יכול להיות קצת כזה, איזשהו רצון לקצב יותר מהיר, שמוביל לחוסר שביעות רצון ותסכול. יש המון אנרגיות בשמיים, ואסור לנו לבקש יותר מדי מהאחר. שימו את הפוקוס על עצמכם. תראו מה אתם יכולים לעשות בעצמכם כדי לשפר את החיים שלכם. תתרכזו בחלקת הדשא שלכם, לא של השכן. לא יום טוב לבקש הרבה מאנשים מולכם. ה-17 לחודש, יום חמישי. הלילה סופר אנרגטי, טוב ליציאות, טוב לפעילות ספורטיבית. החל מהערב. יום שישי, ה-18 לחודש. מה אני אגיד עליו? יום שיכול להיות מצוין ליציאה לטבע, יכול להיות מצוין להיות עם האלמנטים, יכול להיות מצוין לטיולים, יכול להיות מצוין לאמנות, יכול להיות מצוין להשראה, לדברים רוחניים. ובכלל, יום מעולה, מעולה, מעולה לאהבה. לעשות דברים ביחד. לקחת את המערכת יחסים שלנו קדימה. ליהנות מהחיים, ליהנות מהחיים. המשולש בין ונוס ומרס מדויק באותו יום. מרקורי אמנם נצמד לפלוטו. מה קורה כשמרקורי נצמד לפלוטו? דיברנו על זה בהתחלה. במובנים של אהבה ואינטימיות זה יכול להיות זמן, זה יכול להיות זמן של תקשורת אינטימיות, תקשורת שיש לה רובד מאוד מאוד עמוק, רובד טרנספורמטיבי וגם סקס.
סקס זה גם סוג של תקשורת. להיזהר מעינוגי יתר ביום שישי הזה, לא להקדיש את הסאה. 19 לחודש יום שבת, סובלנות וסבלנות הן מילות המפתח, לא להתקדם מהר מדי קדימה, דווקא אנרגיה שהיא יותר רגועה ויותר הרמונית מומלצת ליום הזה, דווקא להיות בחברה של הבית, המשפחה, האנשים שהכי מוכרים ונוח לכם איתם, ליהנות מאוכל טוב, שתייה טובה ואינטימיות, יותר מומלץ ביום הזה. אנחנו מגיעים אל ליקוי לבנה מלא, שהוא גם סופרמון, ב-20-21 לחודש. הזמן הזה הוא זמן מאוד טרנספורמטיבי, כמו שאמרתי, בפילטר הזה שאנחנו קוראים לו הירח, שמסנן בין החוויה המאוד גדולה הזאת לבין הדברים האישיים שמרכיבים את הזהות שלנו. אז איך שאנחנו מסתכלים על החיים יכול להשתנות. הדברים שאנחנו אוהבים ורוצים לעשות, ג'ורג'יה, יכולים להשתנות. אפס מעלות אריה, המקום שאנחנו תופסים בקבוצה עם המתנה האישית שאנחנו מביאים קדימה, גם יכול להשתנות. ציר אריה דלי. אז ג'ורג'יה, לפני שאת פה עושה לי בלגן בחוטים, את רוצה להוסיף עוד משהו? קבוצת מפות שאני עושה פחות או יותר כל שבועיים בשבתות בערב, מי שרוצה או רוצים להצטרף אפשר גם לפעם אחת, מוזמנים ליצור איתי קשר. קורס פרונטלי, אם אתם מעוניינים, עומד להיפתח בקרוב, הרשמה אצלי. שיהיה לנו שבוע מצוין, תודה שאתם מקשיבים, ו... שנצליח בזמן הזה ליצור את השינויים שטוב לנו להבין שכדאי, שאנחנו צריכים להביא לתוך החיים שלנו, שנצליח להתיר מאחור בעצם את הישן שעבד עליו הכלח, שנעשה זאת בשמחה ועם סיפוק מאוד גדול מעצם זה שאנחנו מצליחים להתקדם. אז, ראיתי משפט מאוד נחמד בעניין הזה השבוע. הגיע הזמן שנפסיק להיות אנשים טובים ונתחיל להיות אנשים יותר טובים. תחיו הרבה, תשגשגו, להתראות.